ואז מה קורה כולם כאן אומרי, זה סרטון חדש שאני מעלה בסרטון הזה. אני אלמד, בעצם אני לא אלמד פלאגים, אני אלמד משהו שנראה לי שהרבה היו רוצים לדעת, וזה כאילו, לא יודע, פחות מעניין משהו. אז מה שאני אלמד היום זה דומיין, איך עושים דומיין לשרת והכל. אוקיי, אז קודם כל אתם בטח שואלים את עצמכם מה זה דומיין בכלל. אוקיי, אז דומיין זה שה-IP יהיה במספרים. לדוגמה, יש לנו את Mindplex, שזה eu.mindplex.com, וזה IP בלי פורט, בלי מספרים. איך עושים את זה? בואו נדע. קודם כל, אני כמעט בטוח שה-IP הזה עובד רק על אחסונים, שכאילו זה לא פועל על אחסון ביתי, זה אני כבר, אני אומר לכם שאני לא בטוח. היום, איפה שאנחנו נקנה את הדומיין, זה יהיה ב-GoDaddy, כמובן שיש לי כבר 3 דומיינים, כמו שאתם רואים פה. ואיך קונים? אתם פשוט באים לאתר GoDaddy שיהיה בדיסקריפשן, אתם רושמים את הדומיין שאתם רוצים, וזה אומר לכם את המחיר לבד, כמובן שזה עולה כסף. אם הייתם קונים לפני כמה ימים, הייתם יכולים לקנות דומיין בדולר. וכנראה שלא יצא לכם. וזהו, אז בואו נתחיל. קודם כל, בעצם על מה אני שם אותו, כאילו, אם אין IP אז מה יש? קודם כל בואו ניקח את של עומרה קראפט. אני אעשה מנאג' שזה לנהל אותו. שימו לב, אני מראה רק ב-GoDaddy כי אין לי דומיינים במקומות אחרים. שים DNS Zone File, וזה מה שיש לכם. קודם כל אני גם חייב להזכיר שיש לי אחסון. קודם כל אני חייב גם להזכיר שאם זה ב-GoDaddy, ממה שאני יודע, חובה שיהיה בלי פורט, שזה אומר 25565. לדוגמה ב-Lionost, זה עולה 6 דולר יותר לחודש. אוקיי? אז עם ה-IP הזה, מה אני יכול לעשות איתו? אני עדיין צריך IP במספרים כדי להחליף אותו ל-IP באותיות כמו שאנחנו רוצים. אז אנחנו נעתיק אותו, אנחנו נלך לאתר הזה. פה אנחנו נכתוב את ה-IP, נעשה find IP. ומצאנו את זה, אנחנו נעתיק אותו, וזה בעצם ה-IP של השרת, גם אם זה לא יהיה עם אותיות. אז איך בעצם משנים את ה-IP עכשיו לאותיות אחרי שיש לכם זה דומיין? אתם עושים add record, אתם בוחרים A בסוגריים host. אוקיי, אז מה זה host? מה שבא לפני. לדוגמה, אני קונה את הדומיין omracraft.com. אז מה בא לפני? מה משהו נקודה omracraft.com. כמובן שאם אתם רוצים רק omracraft.com, אתם עושים שטרודל. אבל בגלל כמו שאתם רואים פה, זה כבר תפוס, אז אני פשוט צריך למחוק אותו. לדוגמה לאתרים צריך שטרודל, או שאם רוצים משהו אחר. אוקיי, אז פה לדוגמה אני רוצה שה-IP יהיה play.omracraft.com. אז אנחנו נעשה play, יורדים שורה, פה רושמים את ה-IP. כמובן שזה חייב להיות IP ולא משהו אחר. אוקיי, אז פה אחרי כמה זמן זה יתעדכן, אני אעשה custom 600 seconds ועושים add. עכשיו זה נוסף, אני לא יודע, יוצאים ועושים save changes וזה נשמר. אז בואו נראה, יש לנו את זה, אנחנו הולכים למיינקראפט, אנחנו מוסיפים play.omracraft.com. אנחנו נרד למטה, ואנחנו נראה שהשרת פועל. איך הוא פעל? כי הוספתי את הדומיין. אני אעשה join. אני אכנס, ואתם תראו שזה טוען לי את השרת כמו שרצינו. רק שפשוט יש לי זה, הנה. ועוד זה מהפלאגין הקודם אפילו, את אותו שרת. אני רק חייב להזכיר לכם שדי התבאסתי עליכם, כי היה לי 7 דיסלקים. ובסדר, אני לא אסקור לכם את זה לתמיד, אני לא שומר טינה או משהו, נותר טינה. זהו, אז ככה עושים את זה. עכשיו, ביקראפט. ראיתם לדוגמה של ה-iPixel, זה store.ipixel.net. ברגע שאתם הולכים, אתם רואים שזה store.ipixel.net ולא ipixel.bycraft. ipixel.bycraft.net. זה לא זה, זה משהו אחר. וכמובן שיש חיקוי, סיוף. אוקיי,
אז בואו נצא ונראה איך עושים בבייקראפט. עכשיו יש לנו את טופ סטריקס, אני אשתמש רק לעכשיו מכיוון שאין לי צריך בייקראפט פרימיום ולנו אין פרימיום ופה לנו יש פרימיום. אז קודם כל איך עושים את זה? אז use a custom domain my web store ונקרא לו cell.omracraft כמו שהיה כתוב. זה רק אוקיי. אז איך עושים את cell.omracraft.com כאילו איך הוא יעבוד? אין לו IP. אז אנחנו מעתיקים את מה שכתוב פה. קודם כל גם עושים update אפשר. הולכים domain name. וזה כבר מוכן, אבל הלא מרקראפט. אז עושים edit. כמובן שאתם עושים... בואו נעשה מההתחלה, רק אני אמחק אותו. על מנת שנוכל להבין. save changes. ועושים add record. מוסיפים cname, alias, host. מה שאמרתי לכם, אז זה cell אני רוצה, כמו וגם רשמתי שם חובה. ופה, את זה. אוקיי, אז מה, איך קוראים לזה בעצם? אני רק יכול להגיד לכם שזה subdomain. subdomain זה שיש לכם את השם שאתם בוחרים, והדומיין עצמו שאתם לא יכולים לבחור או להחליף, כאילו רק אם אתם קונים, ובבייקראפט זה ככה. אז אנחנו עושים add, סוגרים, save. עכשיו ברגע שנעשה רענן בייקראפט נעשה visit web store רק שנייה כנראה בגלל שלוקח אז ידעתכן וזה ה-web store שלנו. כמובן שגם אתם מוזמנים להיכנס לטופסטריקס.com שזה השרת של אלברט מטופסטריקס וליהנות. אז בואו נחזיר לטופסטריקס רגיל ואם נעשה רענן זה לא יפעל לנו. אז אני אמחק את זה ואמחק את זה. אנחנו עושים סייב וזה נמחק. אוקיי, אז יש לכם עוד שאלות לגבי דומיין, איך עושים זה, איך עושים זה, הכל לגבי דומיין, כל מה שאתם רוצים כמובן שאתם יכולים לפנות אליי. עוד משהו שאני חייב להזכיר, אין לי כרגע הדגמה עליו אבל אני חייב להגיד, TeamSpeak לדוגמה, אתם לא יכולים לעשות, קוראים לה שרת אבוללה, אתם לא יכולים לעשות זה TeamSpeak, לא, בעצם TeamSpeak אפשר. סתם, כאילו אי אפשר לעשות אבוללה.com ולTeamSpeak, כי אתם חייבים בהתחלה או TS או Voice. אולי גם TeamSpeak מלא, אני לא בטוח, אבל חובה בהתחלה. או TS או Voice. זה אני אומר לכם בוודאות, ואני מקווה שעזרתי לכם. אז תודה שצפיתם בי, תעשו לייק אם אהבתם, אל תעשו דיסלייק כי זה לא יפה כמו שהיה בסרטון הקודם. ואני מקווה שנגיע היום לפחות ל-30 לייקים. אז תודה שצפיתם בי ותגידו לי באמת בתגובות אם הסרטון עזר לכם. אז יאללה ביי.